שלום, יש לי פה הודעה מאוד חשובה. בעמוד 20 בחדשות היום, הצוואה של ניצולת השואה שימרו על הציפורים, היא כתבה פה צוואה על הדלת. אין לי אף משפחה בארץ או בחול, מנהלת עיזבון, היא רשמה הכל מסודר, ובסעיף 4 להציל את, את החייהם של הציפורים, שלושה כלובים, אלוהים ישמור. מתברר שהאישה הזאת הייתה בקשר עם הרב של הקהילה, הייתה רופאה ומרצה באוניברסיטת בן גוריון. איזה בושה, איזה בושה. היא לימדה רופאים והיא מתה ערירית. מתנדב של, קיבל שיחה באולם מערב, אל מלא ערב מי יודע מה, כמה זמן האישה. תזרו מי הציל אותה, לא הפקולטה לרפואה של בן גוריון, לא אוניברסיטת בן גוריון, לא אף רופא, היא הרי לימדה רופאים, אף רופא לא חשב להרים טלפון, מה שלום המרצה שלי, שם אמרו שהיא הייתה אישה חמה וסבתא של כולם, היא עלתה לארץ לבד עם אימא שלה שנפטרה, ויש לה קשר עם משפחה, יש לה קשר מ-1975 עם הרב של הקהילה, הרב התקשר אליה ערב פסח ומאז לא יצר קשר איתה. הוא התקשר ולא ענתה לטלפון. אישה בת 87 לא ענה לטלפון, מיד להזיק עזרה. ואני חושבת, אני קוראת לכל האנשים שעוסקים בהצלת בעלי חיים, לאמץ קשישים ערירים שמגדלים בעלי חיים. יש המון כאלה, יש המון אנשים שיש להם חתול, או כלב, או ציפורים, או דגים. אתם יוצרים איתם קשר, מתקשרים אליהם 3 פעמים ביום. ולא מתוך כוונה לקבל את, את העיזבון בהכרח, אבל במטרה לדאוג לבעלי החיים שנמצאים גם עם האנשים הבודדים, ואז אתם זה ווין ווין, אתם גם עוזרים לאנשים עריריים וגם לבעלי חיים שתלויים לחלוטין באנשים שבסיכון. אני מאוד מבקשת שעמותות למיניהן נתחיל את הרשימות מהעירייה, מי גר לבד משירותי הרווחה או מהעירייה, יש הרי רישום של אנשים, מי גר לבד בדירה, מי בן אדם מעל גיל, הייתי אומרת אפילו מעל גיל 60 בקבוצת הסיכון, כל בן אדם מעל גיל 60 אפילו פחות שגר לבד עם בעלי חיים, לדאוג, כל עמותה תאמץ, זה לא דורש הרבה זמן, אתם מתקשרים בבוקר, בערב, אפשר גם בצהריים, ושואלים מה שלומך, זה הכל, או מה שלומך, מה שלום החיות, האם אפשר לסייע, צריך שמישהו יוריד את הכלב, צריך שמישהו יטפל בחתול, צריך אוכל, יש מספיק מזון, הכל, האם אתה מרגיש טוב. אז אני חושבת שאנחנו, כל האלה שדואגים לבעלי חיים, גם אני ביניהם, כל העמותות, אנחנו נאמץ זקנים ערירים עכשיו, זקנים ערירים עם בעלי חיים, או נכים, או אנשים חולים, שיש להם בעלי חיים, ואינם יכולים לדאוג להם, יש חשש שלא יכולים לדאוג להם, להתקשר ולשאול. זה ממש ביזיון. אני חושבת שזה צריך להיות עמוד ראשון, לא עמוד 20. אלוהים ישמור, מרצה בפקולטה לרפואה, באוניברסיטת בן גוריון, ומתי היה פסח? לפני שבועיים, במשך שבועיים, איש לא יצר קשר איתה, והרב המקסים, אוקיי, אתה מתקשר, אין תשובה, לדפוק לדלת, להגיע, לדאוג שהמשטרה, המשטרה מסתובבת פה, אומרת לאנשים, מה תצאו מהבתים, אז אחד התפקידים שהמשטרה צריכה לעשות, זה לדפוק בדלתות, לדפוק בדלתות של עסקנים ערירים, ואלה עמותות בעלי חיים, להרים טלפונים, כולם עכשיו, אני רוצה רשימות של אנשים שגרים לבד, ויש להם בעלי חיים, חתול, כלבים בעדיפות ראשונה, ציפורים, דגים, כל מי שיש לו בעלי חיים, להרים טלפון, גם בלי שיהיה להם בעלי חיים, אבל בפרט אלה שיש להם בעלי חיים שתלויים בהם, גם בשביל הקשישים וגם בשביל בעלי החיים. תודה.